רגע. תביא לך כיסא אימא? השפה הזאת של מישהו, אני יכול להתחיל, כן? מבחינתי כן, אבל יש כאן אולי משהו שאתם רוצים לסגור? אוכל וזה? כן, מתי אתם רוצים לאכול? מתי שאתם רוצים, אין לי בעיה. אתם רוצים באמצע? אתה רוצה לגמור איתו את כל הפרויקט, או שנאכל באמצע? אפשר גם לאכול באמצע? זה תלוי בו, זה רק תלוי בנו. לא, אני תכף ניגע. אני מספר אולי רק עד שאני אתחיל להגיע לצנחנים, ואחר כך זה סיפור נפרד. אוקיי, בסדר. אז כן, אפשר. מה לעשות? להתחיל את הגן שלי? כן, אז אני באה. אני אקשיב אחרי זה. אחרי זה את הסיפורים מפה. אז כשצביקה זמיר אמר לי, מישהו צריך לעשות את זה, זה בדיוק השפה שאני גדלתי עליה. אמרתי, בסדר, הלכתי לקורס. לא גיליתי הרבה רצון, ולא היה אכפת לי שהפלתי. אבל יש באיזשהו שלב בקורס שהחניכים, אז זה היה לפחות, חניכים נותנים הערכה לחניכים אחרים. וכשאני באתי למ"מ, יש כל מיני תרגילים, למשל, עם מי אתה רוצה לצאת לפעולה, לעבור את הקווים, עם מי אתה רוצה להסתער על האויב, אז אתה בוחר מתוך בהמשך קראו לזה סוציומטרי, דרך אגב. כן, זה בכל אופן. ואז כנראה קיבלתי שם ציון מאוד גבוה, המ"מ אמר לי, אני לא יודע, אני לא אומר לי, הוא היה מופתע, כי אני לא גיליתי שום רצון בכלל. בדרך כלל יש כאלה שרוצים להיות קצינים. הם תמיד קופצים. אני תמיד נשארתי בצל. ובכל זאת כנראה קיבלתי שם ציון מאוד גבוה, הוא מאוד היה נפעם מזה. אז בסדר, אני אמרתי, תעשו קורס קצינים בשלום. ואז במחלקה שלי היה קאצ'ה מה-101. כל ה-101, בעצם אני יכול להתחיל את זה פה על הצנחנים. כל ה-101 זה היה 4 חודשים יחידה שהקים אריק שרון. והם התחילו להחזיר מכות. עברו את הקווים ונתנו פרצוף אחר לגמרי לצבא. ואחרי 4 חודשים צירפו אותם לגדוד הצנחנים, נתנו לאריק לפקד על גדוד הצנחנים. ואז את החבר'ה שלו, כל ה-101, הוא שלח לקורס קצינים, שיהיה לו מישהו ינהל את הגדוד. ואז יצא לי להיות עם קאצ'ה במחלקה. והוא הציע לי לבוא אליהם לצנחנים. אני שמחתי, כי כבר אז הם התחילו להחזיר מכות, מה שלא היה בגולני. וזהו, אז אחרי שגמרתי את הקורס, הלכתי לצנחנים. וגולני שחררו אותך? גולני אפשרו לך ללכת? כנראה שהיה לזה איזשהו גיבוי מהצנחנים, מה שאריק רצה, מישהו רצה הוא קיבל. הוא הביא הרבה חבר'ה שהיו במילואים, האנשים הכי טובים, כמו רפול ודוידי, ועוד חבר'ה, מות השרון, כל מיני כאלה. מות השרון נדמה לי שהוא היה בנחל אפילו. אבל הוא הביא אנשים שהוא ידע שהם בעלי יכולות, ובנה גדוד. ואני הייתי מ"מ בגדוד הזה. איזה גדוד זה היה? 890. 890. זה היה בהחלט קפיצת מדרגה. זה הגדוד שבהמשך היה של החווה הסינית, אם אני זוכר נכון. מי? גדוד 890, זה היה הגדוד של החווה הסינית ב-73.
היה שם גדוד מילואים. בחווה הסיבית? כן, של הצנחנים, אבל מילואים. לא 890. לא, אני יודע איפה היה 890. אוקיי. אבל... אני פחות או יותר סיפרתי בבית כנסת בטבעון, עכשיו הם ביקשו שאני אספר על ירושלים. אז אמרתי להם, אין מה לספר על ירושלים, אני לא מספר את כל ההיסטוריה של האנשים האלה. איך הם התחילו להיות כמו שהם. ואז התחלתי מהנקודה הזאת שהתחלנו פעולות תגמול. אתה מדבר כבר כשאתה היית מ"מ בצנחנים ב-890 והתחלתי כן, פעולות בפלוגה תגמול. ב' של דוידי, יחד עם רמי ולד, שרמי שלנו קראו על שמו. ועשינו פעולות תגמול כל הזמן. זה לא יאומן כמה, איזה צפיפות הייתה בין הפעולות. נזכרתי עכשיו. שאני הייתי מ"מ אחר כך בפלוגה של רפול. רפול הקים פלוגה ה' שהייתה של קיבוצניקים. זה היה קורס מ"כים שלהם. ואני הייתי שם מ"מ. וכל הזמן היינו פעולות תגמול. יום אחד שהייתי בבית, ההורים של רני לב, אמרו, אנחנו רוצים לדבר איתך. ואז באתי אליהם הביתה, והם אמרו לי, אנחנו לא יכולים יותר. הוא בן יחיד ואנחנו לא עומדים בזה יותר. זה היה כל הזמן. אז הלכתי לרפול, לא, לאריק ודוידי, וסיפרתי את הסיפור. אז דוידי אמר, יש לי רעיון, אני צריך סמל מודיעין, שזה צריך להיות בחור בעל יכולות, כמו שאתה מספר על רני, וזה יכול להיות טוב. אז הוא הלך להיות סמל מודיעין. הוא הרבה שנים, לא הייתי יכול לספר לו את זה, הוא היה מסתכסך עם ההורים. אחרי שהאימא שלו נפטרה, אבא נפטר מזמן, אבל אחרי שהאימא שלו נפטרה, אז סיפרתי לגיל, שהוא היה בן כיתה שלי והיה אצלם ילד מאומץ, את הסיפור, ואמרתי לו, תספר את זה לרני. אבל הוא לא סיפר. וממש לפני אולי שנה, או משהו כזה, סיפרתי את זה לרני, והוא אמר, למה לא סיפרת לי? כי הוא חשב, הוא היה בהחלט בין הנבחרים שלנו. אבל מה פתאום העיף אותו להיות סמל מודיעין? זה פגע בו, אין ספק. למרות שאנחנו היום מבינים כמה חשוב המודיעין. פה היה עניין שבכל מקרה הוא היה צריך להבין שהוא בן יחיד. וצריך להתחשב גם בהורים. אבל הוא כנראה לא הבין וזה היה בשבילו קשה. הוא אמר לי את זה. טוב, אני עשיתי יותר יכולתי בעניין הזה, ואני לא מצטער. אנחנו היינו, פלוגה ב' היינו בדרום. רגע, שנייה, משום מה זה... בסדר, אתה יכול להמשיך. אפשר להמשיך. היינו בדרום. אני הייתי במחלקה שלי בתל ירוחם, ואז ראינו את בעיות הקליטה של העולים החדשים. זה היה תחילת שנות ה-50, היה 54 ככה. והטילו אז את תל ירוחם, מה שהיום כפר ירוחם. זה לא היה דבר פשוט, אבל עשו את זה. וטוב שעשו את זה. ואפשר לנצל את זה גם לאפליה. אחת המשימות שלי היה שהיו באים לבקר את בן גוריון בשדה בוקר,
ללוות את ה... באו דיין, באו ידין. אני זוכר שדיין בא עם הבת שלו. על איזה שנה אתה מדבר עכשיו? 55. 55. עכשיו היית כבר קצין. כן, כן, ב-54 הייתי בקורס קצינים, 55 הייתי. וככה, היינו גם מלווים את דיין, הוא היה חוזר אני לא יודע איפה הם, מטוס קל. אז מהשדה תעופה היינו מלווים אותו עד הבית. הוא בהחלט עשה עליי רושם טוב. אמרתי לו, תעלה על הקומנדקר, לא, אני רוצה ללכת. והלכנו מסביב. כשהייתי מגיע לדלת, כי אני צריך, זה חוק של הליווי, כן, שיש חבר'ה שנמצאים מסביב וכאלה שצמודים. אני צמוד החבר'ה שלהם מסביב, ואז הוא היה נכנס הביתה ומכניס אותי גם. אמרתי לו, לא, אני אמרתי את תפקידי פה. וגם אשתו, היינו מאוד ככה, היינו מוכרים להם. אתה מדבר על הבית בצהלה, נכון? לא. איפה? בשדה בוקר. בשדה בוקר. צריף, לא בית. אתה מדבר על בן גוריון. בן גוריון. אתה אמרת דיין. לא, עם דיין ליוויתי אותו לבן גוריון. הבנתי, אוקיי. רגע, אותה. memory full, רגע. וואי, זה מתמלא מהר. רגע. אנחנו... טוב. זה לפחות עובד. שנייה. אני...